בוא נדרג חיות שהכי אני פחות אוהב. נמו, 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 נמו. נמו, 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 נמו. הוא לא מדבר. ארבע. עכבר. איזה חיה מגילה. לא יודע, חדשים, צריך בראש. איזה חיה. צמרמורת אני מקבל מהחיה הזאת. תשע. צריך ברחמות. תלוי בזה צבע, וואה, תראה איך זה משתנה. חמש. איזה מה, חתולים אני אוהב. שלוש. מה זה, כנעני? מה זה? אחלה כלב. שתיים. היי, ארנבוני מוני. שש. טוגי פוגי, טוגי פוגי, טוגי פוגי. אני אוהב טוגים. יש להם ראש, יש להם זה. אינטליגנטים ברמה. מה זה? חבוס? אוגר? לא אוהב את החיה הזאת. שמונה. צו. מה אפשר לעשות עם צו? למה במקום ראשון עכשיו צו? טוב, אין ברירה. חיה משעממת. הולכת לאט. אלא לאן מהר. טוב. אין מה לעשות, צריך לשים אותו באחד. לפחות הוא חי הרבה זמן. כן, בגלל שהוא עצלן. אז חברים, תהיו עצלנים, תחיו הרבה זמן. העצלנים נשארים הרבה זמן. אורך חיים מלא לעצלנים. תלמדו מהצו. אחד. נקש. נקשים. חיה ארמומית. חיה ארמומית. את הדעת, אה? ארמומית שפלה. עשר.